מה? שיהיה! מה, אפשר ביוטיוב? לא, הוא בא אליך מאחורה. לא, אני ראיתי אותו בא אליך מאחורה, הוא נכנס לצינור אליך. לא ידעתי שאתה שם. אבל לא ידעתי שאתה שם. מה? לא! הרגת אותי! כמה יריות בזבזתי עליך? לא, פגע לי ברגל. לא, לא. מה? אופס! דה? אם אתה רואה אותי, תהרוג אותי. רבה. מאוד.